איך הכסף? יהיה כל מה שתוכל לקנות את כל מה שאתה רוצה. מה אתה רוצה? לפחד יותר. אחד מהדברים. אתה יכול באמצעות כסף לקנות את האופציה לא לפחד? אין אפשרות. אתה הבנת? אני מסכים, נכון. הכי חשוב בחיים שיהיה את כל מה שאתה רוצה. כסף יקדם אותך לזה שיש כל מה שאתה רוצה. אבל בוא נקצין את היהיה את כל מה שאתה רוצה. נביא את זה, תקשיב, בפורמלי, תקשיב משהו פשוט. כל דבר יחסי. כשאתה שם אותו ליד דבר מוחלט, הדבר היחסי מושמד. לא משנה מה שמת שם. אם אתה עושה לו ביחס למוחלט, איבד את משמעותו. שים כסף. כסף מנסה להשיג מטרה שקוראים לה עושר. אם את המילה עושר, אתה הופך לעושר מוחלט, הכסף איבד את המשמעות. שים זוגיות. זוגיות מנסה להשיג לך אהבה. אם במקום אהבה תשים אהבה מוחלטת, אין זוגיות. שים רווקות. רווקות מנסה להשיג לך חופש. אם תשים את המילה חופש, אם תשים את המילה מוחלט ליד חופש, אין משמעות יותר לרווקות. לא משנה מה. אם אתה דוחה, אם אתה לוקח דבר, לוקח את המטרה שלו, וליד המטרה אתה שם את המילה בשלמות, ב-100%, במוחלט, הדבר שרצית להשיג, הדבר, הדרך איבדה את משמעותה. אם אתה רוצה לנסוע יותר מהר, שים יותר גז. אבל אם אתה רוצה לנסוע במהירות אינסופית, אתה יכול לעצור, כי אתה אף פעם לא יכול לנסוע במהירות אינסופית. ככל שאתה יותר מזדהה עם רצון להשגת משהו מוחלט, ככה יש פחות משמעות לדברים יחסיים. מה זה אומר? זה אומר גם את ההפך שלו. זה אומר שאם אתה רוצה לגרום למישהו לרצות משהו יחסי, אתה צריך לשים לב שהוא לא מגדיר את ה... שהוא לא רוצה להשיג מטרה מוחלטת מהדבר היחסי הזה. לדוגמה, אם נגיד... אם נגיד לדוגמה... אתה רוצה, נגיד, לגרום... נגיד שיש מערכת יחסים, ואתה רוצה לגרום, ונגיד... נגיד אשתך רבה איתך נניח, ואתה רוצה לגרום לה... והיא נגיד רוצה לפרק את המערכת יחסים. למה? כי היא אומרת, זוגיות אמורה להביא אהבה מוחלטת. אין אהבה מוחלט בשביל מה זוגיות. אז מה שעושים, זה בראש שלה, מורידים את המילה מוחלט מההקשר של זוגיות. זוגיות לא אמורה להביא אהבה מוחלטת. אמורה להביא אהבה. באופן יחסי יש תמיד אהבה. זאת אומרת שאם אתה רואה מישהו שהוא נחלש ברצון שלו להשיג מטרה יחסית, תבדוק למה הוא נחלש ברצון להשיג מטרה יחסית, כי הוא רוצה משהו מוחלט. וככל שאתה רוצה אותו מוחלט, ככה פחות יש משמעות ליחסי. לכן, תגיד לו, תקשיב, מוחלט בכל מקרה לא נשיג. זה מרקח אותו, מרחיק אותו. עכשיו, ברגע שהוא לא רוצה את המוחלט, הוא יכול יותר לרצות היחסי. עכשיו, מה ההפך של זה? בוא נביא את ההפך. הסתדר ממש. יש ההפך. לא ההפך, השלמה. תסתכלו, תראו. ככל שבן אדם פחות רוצה את המוחלט, כך הוא פחות רוצה דברים יחסיים. כל מה שאני אומר כתוב בספרים כבר שנכתבו. מי שסוחר, אתה זוכר איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? בהתחלה. נכון, בהתחלה. עכשיו תסתכלו, ככל שאם בן אדם לא ירצה להשיג מטרה מוחלטת, גם אז לא יהיה לו חשק להשיג שום מטרה יחסית. כי אם אתה לא רוצה להשיג את העושר המוחלט, בוא נגיד זוגיות, אם אתה לא רוצה אהבה מוחלטת, בלב שלם אתה לא רוצה אהבה מוחלטת, זה אומר שבלב שלם טוב לך מכך שאין אהבה מוחלטת. אז משל מה אתה צריך להשיג זוגיות? לא, אתה רוצה אהבה מוחלטת, ואתה אומר אני אשיג אותה באמצעות משהו יחסי, אבל אל תרצה להשיג את המוחלט באמת, כי תרצה אותו באמת, היחסי אין לו משמעות. תמיד הרם, כל פעם שיש מישהו שמשיג, תסתכלו עוד פעם, כל פעולה היא נועדה לשרת מטרה. אם אתה רוצה לגרום לבן אדם להפסיק לעשות את הפעולה, תבדוק, תגרום לו להזדהות יותר עם המטרה שהוא רוצה להשיג. ככל שהוא יזדהה יותר עם המטרה שהוא רוצה להשיג, ככה זה מקטין את הסיכוי, עכשיו עוד פעם, ברמה מסוימת הוא יעשה יותר. אבל אם אתה תמשוך את המטרה שהוא רוצה להשיג לאזור המוחלט, הוא מפסיק לעשות את הפעולה, כי אין לזה משמעות יותר. לדוגמה, אתה עושה מצוות כדי להתקרב לאלוהים, ברבי נחמן, אתה עושה מצוות כדי להתקרב לאלוהים, ואני אומר לך, לא, לא כדי להתקרב לאלוהים, כדי להיות אלוהים. אז אין משמעות למצוות. אתה עושה מצוות כדי להרגיש שהכל מאלוהים, אז זה משמעות למצוות. לדוגמה, על ידי שאתה לוקח את הדבר ומקצין אותו, הוא מבין את המשמעות היחסית שלו. אבל גם להפך. מה ההפך? שאם אתה רואה מישהו שלא רוצה שיותר מדי טוב לו,
זה גם גורם לו שהוא לא ירצה לעשות פעולות, כי אם טוב לך, גם לא מספיק. אז לכן אתה צריך, כי אם הוא לא יזדהה עם המטרה, הוא גם לא יעשה. אם הוא יגיד, לא, טוב לי באופן מוכתוב לי כבר, בשביל מה לעשות, לכן אתה צריך שהוא ירצה יותר, אבל, לא, אבל כדי לעשות פעולה, אתה צריך לרצות להשיג את המטרה שלה, אבל לא יותר מדי. שזה בעצם הנוסחה הקלאסית, ללהיות אומלל. לרצות משהו ולוודא שלא תשיג אותו. לכן בנה מומלל, כי הוא גם רוצה וגם מעדיף לא לרצות את זה יותר מדי כדי להמשיך לעשות. כן, אז אם לא תצא, אני לא יכול להרוויח טענה, אם הוא אומר, אני אראה במוחד. אבל אם הוא לא צריך טענה. נכון. אבל הוא לא יכול טענה. הוא לא צריך לבוא טענה. בסדר, שם במוחד. אז זו שאלה שלי, שאלה, תזכר. אני אמרתי להגיד, זה הכל משחק, זה הכל משחק. אתה לוקח בן אדם, לוקח את המטרה שלו, אומר לו נכון, המטרה שלך היא הכי חשובה בעולם, אין עוד מלבדה, אין אפשרות לחיות אם אתה לא משיג אותה, הקצנת, ואז אין לו מרצון להשיג את המטרה. אתה רואה את הפנים שלו? אתה רואה לאן הפנים שלו מועדות? ודוחף את יותר פנימה. פנטסטי, איזה יופי. אבל לא יותר מדי. לא יותר מדי, ברור. אבל אותו שיטה גם הפוך. איזה יום, כן. זאת אומרת שאם מישהו רוצה להשיג מטרה, זאת אומרת שלפעמים בן אדם לא משיג מטרה כי הוא רוצה להשיג משהו מוחלט. לדוגמה, נגיד בן אדם שלא אוכל אוכל בריא, הוא לא אוכל אוכל בריא מסוים כי זה לא טעים לו. מה זה אומר? שהוא בעצם חושב שהאכילה אמורה לספק לו הנאה מושלמת. ומרוב שהוא חושב שהאכילה אמורה לספק הנאה מושלמת, אז הוא לא אוכל לאוכל מסוים שהוא צריך לאכול, שאתה רוצה שהוא יאכל אותו, כי זה לא נותן לו הנאה מושלמת. אז מה עושים? אז מה עושים? מבינים, למה הוא לא רוצה לאכול? הוא מחפש הנאה מושלמת. ומאחר שזה לא מספיק טעים לו, אז הוא לא אוכל את זה. אז מה עושים? אז יראים לו, תקשיב, אכילה, היא לא כדי להשיג איזה הנאה מושלמת. באכילה יש חסרונות, ועושים אותה כדי להשיג מטרה יחסית. בשביל מטרה יחסית, אפשר לאכול את האוכל, למרות שהוא לא טעים. זאת אומרת, אם אתה תדחוף אותו למוחלט, אז הוא לא ירצה לאכול. אז הוא אומר, לא, זה לא מוחלט. לאכול זה רק יחסי, זה לא מוחלט. אוכלים בשביל תועלת יחסית כזו או אחרת. אה, באמת? אז מה, אפשר לאכול את זה למרות שיש חסרונות? כן, עכשיו אפשר לאכול את זה למרות שיש חסרונות. מה אתה? השאלה, מה אתה רוצה לשמר? אתה רוצה לשמר את היחסי או רוצה להרוג את היחסי? אתה רוצה להרוג את היחסי? שים ידו מוחלט. אתה רוצה לחיות את היחסי, תנמיך את המוחלט, אבל לא יותר מדי. כי אם תנמיך את המוחלט יותר מדי, כבר גם אתה משמעות ליחסי, כי היחסי מטרתו להשיג לך מטרה מוחלטת. היחסי קיים רק כדי להשיג מטרה מוחלטת באופן יחסי. זאת אומרת שאם לא תרצה להשיג שום מטרה אבסולוטית, ובלב שלם לא תרצה אותה בשביל מה להשיג מטרות בכלל. אם בלב שלם לא תרצה אושר מוחלט, זאת אומרת שאתה בלב שלם מוכן לקבל את זה שיש גם רע, ואם אתה בלב שלם מוכן לקבל שגם רע, אז במילה כבר טוב לך אם זה שיש רע, ואז גם לא תעשה שום פעולה. לכן אתה גם צריך לרצות את המוחלט, וגם לא לרצות אותו יותר מדי, ואז אתה נשאר על היחסי. אם אתה רוצה לחזק מישהו ביחסי, תבדוק שהוא רוצה את המוחלט ולא יותר מדי. אם אתה רוצה שהוא לא רוצה את היחסי, תגיד לו, תדחוף אותו לא יותר מוחלט או פחות לזה. ממש משקפת. מה שאת רוצה, תשלימי. ההשתלמות. יש מקרא או פילוסופיה שאומרת שהשלמות זה השתלמות. מה? השלמות זה השתלמות. מי שאמר זה הרי שלמות? לא, סתם אני אומר. מי שאמר, מה אתה חושב? מה זה השתלמות בכלל? לא, כאילו, השתלמות זה כבר נקרא משתלם בו, אז זה מתקדם. אז איזה שלמות יש בזה? כאילו, השלמות שמדברים עליה... תגדיר שלמות. זה כל הזמן עליה מרגיש ומתפתח. אני שמח. אתה בכל מקרה, אבל בכל מקרה, בן אדם כל הזמן מתפתח, אז הוא כל הזמן בשלמות.